ערב טוב, אורחים נכבדים, וברוכים הבאים להקרנת הבכורה של הסדרה "תיקים מהסנגוריה". זהו מסך חסר תקדים בנבחי מערכת הצדק הישראלית מזווית שעותרם ראינו על המסך. זו לא רק סדרה על עבודת הסנגוריה. זו גם סדרה על המצוקות והנושאים החברתיים הבוערים ביותר בישראל של היום. כרגע מה שאנחנו נגיד לשופט, אנחנו מסכימים שהוא נתפס עם תעודת זהות מזויפת, אנחנו מסכימים שהוא הפר מעצר בית, אבל כל זה נובע מהתמכרות קשה לסמים. מאיפה הגיע הרעיון לסדרה בעצם? אבא שלי הוא עורך דין, והוא היה בסנגוריה הצבאית, הגן על הרבה חיילים ממשפחות קשות, שגנבו, שהלכו מכות, שהיו בסמים, וראיתי את זה בתור ילד. אף פעם לא מתעמקים בצד של הנאשמים, שהוא הצד היותר בעייתי באופן טבעי, הפחות מעורר הזדהות. אבל אז חשבתי שזה פינה שכדאי להעיר אותה. תשמע, אני מאמינה שהאמת בסופו של דבר תצא לאור, אתה תעלה ותעיד כמו שאתה יודע על מה שהיה שם בדיוק, ובזה נגמור את הסיפור, אוקיי? בסדר? מקווה, את רואה את זה אחרת? לא. הסיפורים האותנטיים, השונים, שמבעד למצלמה, איך זה נראה, זה עולם אחר, זה כל כך שונה מהיומיום של אנשים, שאני מניחה שהכל ירתק, מאלף עטף. אני חושב שזה נורא מעניין לראות את מאחורי הקלעים של מה שקורה בסנגוריה, בדיוק כמו שזה יעניין לראות את מה שקורה מאחורי הקלעים של הפרקליטות. ונדמה לי שזו החלטה נבונה מאוד לעשות סדרה כזאת, ואני בטוח שזה יגביר את הנגישות ואת החשיפה, ויעודד אנשים טובים לבוא ולשמור על זכויות הנאשמים. זה מאוד מעניין, זה עבודה של 5 שנים, מאוד ריאליסטית, שעקבו אחרי מה שעושים הסנגורים, אחרי הסיפורים של הנאשמים שאנחנו מייצגים. בעיניי זה מרתק. עוד לא ראיתי את הסדרה ולא אף פרק, אבל אני מניחה שהסנגוריה הציבורית, שהיא גוף מאוד רציני וחשוב, עשתה סרט שיהיה בו בוודאי מסר ציבורי חשוב. עמדנו מאוד למצוא סיפורים מאוד מאוד מעניינים. מגוון של 30 סיפורים מרתקים מישראל, מחייל פוסט-טראומטי שמרביץ לאנשים, ועד לגננת אפריקאית שמואשמת בדרום תל אביב במוות ברשלנות. אני חושב שהדבר המיוחד שקרה פה, והוא באמת ראשוני גם בארץ, זה שהוסר חיסיון של עורך דין לקוח. בעצם זאת השיחה הכי סודית, שאפילו בבית משפט ולתביעה אין גישה אליה. מה שנאמר בין עורך דין לקוח זה סוד מוחלט. ופה הסנגוריה אישרה לנו, כמובן בהסכמת כל לקוח ובהסכמת כל עורך דין, אבל להיכנס לחדרים, לתאי המעצר ולראות את המפגשים מהרגע הראשון שלהם עד לגזר הדין. היא סדרה מרתקת, היא מעניינת, היא מורכבת, היא מצחיקה לפעמים, היא עצובה לפעמים. זה יהיה מאוד מעניין לצפות בזה. תהנו.